אז אתה אומר שבעצם כאילו, אם אנחנו לומדים את הקבלה, אנחנו מצליחים להגיע למצב שאנחנו נמצאים מעל האגו שלנו, ואנחנו רואים את כל זה בלי האגו, נכון? ואז אנחנו רואים את עצמנו מחוברים בנשמה אחת. שאנחנו בסופו של דבר כולנו נשמה אחת. נשמה אחת. ואם אנחנו מגיעים לחיבור הזה, אז אנחנו גם כן מרגישים אותו חלק הנסתר של המציאות. מתחילים להרגיש את העולם הרוחני. את עצמנו מתחילים להרגיש כחיים נצח. אבל... ללא הגבלת הזמן. יש פה איזה סתירה קטנה. כן. כן. בעיקר כי, אוקיי, אני חושב שזה, זה נפלא. זה נפלא להאמין ככה. זה נפלא שאפשר להגיע... לא להאמין. אז זה נפתח לאדם בחושים שלו. הוא מתחיל לראות את הדברים. זה לא אמונה, זה לא דת. לא, אני אומר, זה נפלא להאמין שכן אפשר להגיע לדברים האלה. כן, אבל אתה יכול. בעזרת הקבלה או בכל הדברים אתה האלה. אתה פותח עולם, זה... הוא מתחיל להיות שקוף, אתה רואה כל המציאות, גם עולם הבא, עכשיו בחייך. ואתה מתחיל לראות בעצם את כל הדברים. אבל יש כאן, אתה יודע, אנחנו כל הזמן מדברים על העולם הזה שהקבלה מביאה, על העולם החדש הזה שהיא פותחת לך. כן. אבל זה סתירה מאוד גדולה עם העולם שאנחנו חיים בו עכשיו. לא. זה שאתה פותח את העולם הרוחני, עולם העליון. אתה מתחיל לראות למה בעולם שלנו אנחנו נמצאים במצב כזה. ואז אתה רואה אותו כהכנה. הבנתי. אז פתאום אתה רואה אותו מזווית אחרת, ואז אתה רואה בעצם את המגרש משחקים מלמעלה כביכול. נכון, ואוי, אתה תראה, בחור מוכן. אני אמרתי לך. ואז אתה רואה עד כמה שזה הכל כדי לדחוף את האדם להשגה הזאת, לחיים האלו רוחניים. שכל העולם שלנו... כל הכוחות האלו, כל הרע שמתגבר ולוחץ עלינו, זה רק לחייב אותנו לעלות למעלה.